מה העניינים, שלום? אהלן, דורו. אנחנו נמצאים עם שלום שטרית, מנכ"ל, בעלים של חברת שתית. מה העניינים, מה שלומך? מצוין, יום טוב. יום טוב. כלומר, אם היינו נשכבשים היום ממש אחרי מלחמה, במדינה קצת יותר עם ודאות, יותר חוזרת לאתוס של הנורמליות ושל המפעל הציוני, וזה היה הרבה יותר טוב. אבל אנחנו עדיין בתקופה בהחלט בעייתית, והיא משפיעה לנו לדעתי על כל רובדי החיים שלנו. כן, נגיע לזה גם למלחמה בכלל והמצב כיום. תגיד לי, תן לי רק סקירה ככה על מה אתה רץ בימים אלה, מה שתית אני יודע שבונה, יש לה פרויקטים רבים במקומות רבים בארץ, תן ככה איזה סקירה, איפה אתה? בעיקרון, אנחנו קמים כל בוקר לעבודה, אנחנו קמים כל בוקר עם חלום עכשווי, יש לנו תוכניות עתידיות, אנחנו מנסים להיות באמת בית ישראלי אמיתי, שנוגע בכל מה שמגדיר את המילה בית. אנחנו עדיין ממשיכים לבנות, כולל עכשיו בצפון, במעלות בית ספר גדול, כולל בית אבות בשלומי. אנחנו מדרימים, ויש לנו כיותר מ-2,000 ומשהו יחידות דיור שאנחנו בונים היום. אנחנו בונים מרכזים מסחריים, עכשיו בקריית אתא, בטירת הכרמל. התחלנו ממש במרחק של קילומטר מפה, לבנות מלון כאן במוצקין. אנחנו דרומית לחיפה, בונים בזיכרון יעקב, מרכז מסחרי עם יקב. אנחנו תופתע לשמוע שהיום העינן שלנו היה היום במרגליות, והיום גם נפלו שם טילים. אז גם שתלנו בתקופה כזאת. כלומר, אנחנו כל כך מאמינים בארץ שלנו, מאמינים שאנחנו יכולים לעשות דברים טובים. שומע שאתה, ואני יודע שאתה בונה הרבה פה באזור הצפון. אתה במקור בכלל מבאר שבע. מה התנחלת פה? הפכת לצפוני. כילד, היה איזה מפגש, בית ספר ותיכון וזה, ובאו ושאלו אותנו כל אחד, מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? אז אנשים אמרו, אני רוצה להיות איש עסקים, ואחד אני רוצה לנסוע לחול, ואחד אמר שהוא רוצה להיות מהנדס, וכל מיני סיפורים של חלומות של נערים. שאלו אותי מה אני רוצה, אז אמרתי, אני לא רוצה לגור בבאר שבע, אני רוצה לגור אחרת. איפה גרת בבאר שבע? גרתי בבאר שבע, בדיוק בכניסה לעיר. ובעצם חלק מההוויה שלי היה מה שנקרא לפרוץ ולצאת מחוץ לבאר שבע, כשבצבא הייתי בקורס קצינים, הייתי ברגילה, ועם חבר שהיה גר בחיפה, וחושבים בתור צעירים מה עושים, ואז אמר לי, בוא, אבא שלי נוסע לחול, בוא לחיפה ונעשה קצת כיף. הגענו לחיפה, בבית קטן בקריית אליעזר, עם נוף לים, וממש אחרי, לקח לי שעה-שעתיים להתאהב באזור, ואמרתי לעצמי, שאני יום אחד באמת לזה התכוונתי, ואני רוצה לגור בחיפה וסביבותיה. לימים יצא שאשתי אורנית גרה בקריית חיים, וככה הבנתי שהכל מתחבר, ואז התחבר ללימודים, לטכניון, גרנו כמה שנים בקריית חיים, עברנו לחיפה, ולפני 3-4 שנים עברנו לגבע כרמל, אבל מבחינתי זה הכל אותו מטרופולין, אז זה הסיפור מבאר שבע. אתה עדיין קרייתי. פעם קריית חיים, אז כל החיים קרייתי. לא, אני יותר חיפה, גרתי בחיפה יותר זמן בחיים שלי, 30 שנה גרתי בחיפה. כן, הקריות זה הנשמה שלי, חיפה זה הלב שלי, ואיפה שאני גר עכשיו זה הלב והנשמה שלי. לב והנשמה זה גם המשפחה, אני שומע, הם מעורבים בחברה, נכון? אתה מערבב ביזנס ופלז'ר, אתם עובדים יחד תראה, קודם כל חיים, קודם כל בוא נסתכל, אתה יודע, אולי זו אמירה פילוסופית, אבל כולנו חיים בזמן מוגבל, באנו לארץ, לחיים האלה. מי ששפר מזלו, 80-90, ומשפחה זה באמת המהות. עכשיו, אם אנחנו לא מצליחים לקרב אלינו את המשפחה, וחיי היום-יום, והקשיים, והסיפורים, אז המשפחה מתרחקת ממך, ואז בעצם יש לך קצת זמן איכות איתה. אם שפר מזלי, שהצלחתי לעבוד עם המשפחה, רונית מנהלת את מלון קדם בבעלותנו, והיום 3 מתוך 4 ילדים שלי עובדים בחברה, גל הוא המשנה למנכ"ל, הוא למד הנדסה, תואר ראשון ותואר שני,
ועובד בשתית, ותכנן בשתית, וממש... כן, אתה מקשיב, אתה מנהל אני יודע, מה השיטת ניהול שלך? אתה מוביל וכולם מתיישרים, או שאתה פנוי לא, גם וגם. גם יש ימים ויש מקרים וזה, יש הרבה פעמים שאני חושב את דעתי, ואומרים, והדעה אחרת של גל, של שחר, ואני אומר, אוקיי, בסדר, זה מה שאתם אומרים, אין בעיה, זה יהיה. ולפעמים אני כמו מנסה להיות לפעמים פולנית, אבל אני אומר, אמרתי לכם, רציתם לעשות בשיטה שלכם, וגם ההפך. אתה אומר, אין מריבות בשולחן שישי. לא מריבות, אבל מצליחים, אבל אמרתי, ואני תמיד אומר שלמרות שאנחנו משפחה, אנחנו ועובדים ביחד, אנחנו משתדלים לקחת את מרב היתרונות של לעבוד ביחד. אגב, זה מגיע מזה שבדור הראשון עבדתי עם האחים שלי, היום בחברה עדיין עובד אח שלי, אחד שלי, עובדים אחיינים. אתה הקמת את החברה מאפס, או איך קשתית כמה? קודם כל ככה, לפני שהקמנו בשנת 2001, הקמתי את חברת שטרית הנדסה בע"מ, יחד עם אחי מאיר. אתם כבר 35 שנה, 36 שנה, משהו... כן, כן, בדיוק. פעמיים חי. נגעת במלחמה, איפה באמת תפס אותך 7 באוקטובר, באיזה מצב ככה, לכם במשפחה, בעסק, מה, איפה... אני אספר סיפור. שבועיים קודם, אנחנו 4 אחים, שאנחנו נוהגים להיפגש ביחד, כמפגש של אחים חברתי כזה, ובינינו ביחד ממש ב1 לאוקטובר, יומיים אחרי יום כיפור, ודיברנו מה עשינו ביום כיפור, כי כל אחד היה משפחתו והכל, ואחי אמר לי שהוא לא הרגיש טוב, הוא לא הלך בכלל לבית כנסת, אני גם כן במקרה לא הרגשתי טוב, לא יודע איך יצא ככה. הוא אמר שהוא קרא את הספר אחי הכריש, שמספר את הסיפור שיש פלישה למדינת ישראל, מה שנקרא סיפורים בדיוניים יחסית, או שילוב של כזה. הוא כתב סיפור, שהוא כותב שבעצם יש פלישה בשבת, וחודרים למדינת ישראל, אלפי מחבלים מרצועת עזה, כובשים יישובים, חוטפים אנשים, הורגים אנשים, וגם תוקפים אותנו מהצפון, מהחיזבאללה, וגם תוקפים אותנו, וסיפור מאוד מאוד קשה, שמדבר ממש שמדינת ישראל ממש לפני, שכובשים את רוב מדינת ישראל, ויש צוללת שנקראת אחי כריש, שנמצאת בלב ים, יש לה פצצה גרעינית, ויש לה יונתן גל, שהוא המפקד צוללת. הגיבור של הספר, אוקיי. כן, ובעצם יש לו 2 אפשרויות, או להיכנע, כמו שמבקשים ממנו, להגיע עם הצוללת ולהיכנע, אחרי שרוב מדינת ישראל נכנעה, או להטיל את הפצצות האלה איפה ואחי מספר את הסיפור הזה, ואני אומר לו, תקשיב, מאיר, זה סיפור בדיוני, אין דבר כזה. ערביי עזה לא ייכנסו, יש לנו מערכת ביטחון כזאת חזקה. אני אומר לך שאני שמעתי הרצאות שגם אם מישהו יושב בעזה, בבית קפה, ואוכל חומוס, אז אנחנו יודעים אם אוכל חומוס או טחינה. אנחנו יודעים הכל, ויש לנו מערכות, ויש לנו חיל אוויר הכי חזק והכל. רק אם יעיזו לעשות את זה, אנחנו ממש מכסחים אותם שאין סיכוי שזה יקרה, ומדינת ישראל כל כך חזקה ביטחונית והכל. וככה אנחנו מסיימים את הסיפור. ואז ב7 לאוקטובר, 6:30 בבוקר, אני לא יודע איך זה יצא, וזה, אני כבר ממש 6:40, אני כבר בתוך הסיפור, יודע שקורה משהו, ואני בתחושה שלי כבר הסיפור של אחי כריש. וכלומר, אני כבר מרגיש שהאירועים הולכים לקרות בדיוק כמו שזה. ואנחנו כבר מדברים האחים ומסתכלים, עוד לפני שמישהו קולט במדינת ישראל, שזה אירוע גדול. ככה אנחנו מלווים את היום, אני כאילו מבחינתנו, אנחנו ביישוב וזה, ומתארגנים ביישוב ודברים כאלה. וככל שנוקפות השעות, אני מבין שמדינת ישראל עוברת ב7 לאוקטובר את היום הכי קשה שלה מאז השואה. שיש בי כאילו, בתוך כל היום הקשה הזה וזה, יש לי תקווה. התקווה שלי, שהקוד הציוני, שהמפעל הציוני יתאחד עכשיו, כולם יתאחדו על מנת לשמור על מדינת ישראל, על מנת לבוא ולהיפטר מהבעיה הזאת, להתמודד עם הנושא הקשה הזה, ולהחזיר את המדינה למצב טוב. זה היה אז חלום שלי, עד היום זה החלום שלי, לצערי הרב, 3 שנים זה לא מתממש. אבל בשביעי לא הצלחתי להירדם באותו לילה, ודיברתי כבר למחרת עם האחים שלי, ואיכשהו דרך תנועת המושבים, הבנו
לא יודע איך להסביר את זה, יש לי סיפור כזה של, לא יודע, זה כנראה מהצבא בה או משהו כזה, של תושייה, להבין כאילו שקרה משהו ועכשיו אתה צריך לפעול. האורחים במלון קדם, עזבו, ביום, אמרו על המלחמה, כל אחד חזר לביתו. החזרתי את העובדים בלילה, אמרתי, חבר'ה, תנקו את כל המלון, תכינו אוכל, תביאו את העובדים, כן? אני קבעתי לעצמי החלטה שאני למחרת בבוקר נוסע לכיוון העוטף, עם רכב מלא באוכל, כי תיארתי לעצמי שיש המון חיילים שהלכו ונלחמו כל הלילה, כל היום, כל הלילה, הם אפילו לא אכלו, לא שתו. אז אני אצא ואגיע עם אוכל, ואיכשהו הגיע גם טלפון, ולברר יש לנו מלון ריק. יש בו 61 חדרים, יש לנו מטבח, יש לנו עובדים, בואו נעשה משהו. לי היה ברור שמדינת ישראל בהלם, זה הסתבר, ובשמיני לאוקטובר, בצהריים, חזרנו מהעוטף, ומילינו את המלון מתושבים ממושב ישע, קלטנו אותם, ואמרנו להם, חבר'ה, אנחנו לא יודעים מה יקרה. לא יודעים להבטיח הרבה, אבל יש לכם ביטחון. אתם לפחות פה שבועיים איתנו, עד שנראה מה קורה במדינת ישראל. אתם תיורו פה, ואנחנו נדאג לכם. אני זוכר, הייתי במלון שם, ראיתי את כל המפונים, עשיתם שם מפעל קליטה מדהים, עם בתי ספר שם, עם הגננות, עם הזה, עבר שם יישוב שלב ונכנס לתוך המלון שלכם. אנחנו נתנו את הבית, הרבה אנשים הביאו איתם את הרוח, ואני חושב שעשינו שם כמעט שנה מדהימה. הבנו שצריך להיות עכשיו אזרח של מדינת ישראל, לתמוך בלחימה, לתמוך בחיילים שלנו. נתת עדיפות לחיילי גולני? כן, לא יודע, בסופו של דבר אין חייל שלא, אין יחידה שלא היינו, אבל כן, היינו שותפים לאירוע שעשינו ארוחה ל3,000 חיילי גולני שיצאו אז מעזה. הלב יוצא לחיילי גולני, מה שהם שילמו. אם אנחנו נשב ונתחיל לדבר על הסיפורים ועל הדברים שהיינו שותפים ושראינו, אני חושב שאנחנו צריכים לבלות פה את כל הלילה. אני יודע שעשית גם מעבר לזה, וגם הפרויקטים החלטת, ספר על המפעל ההנצחה הזה שהחלטת עליו. תראה, זה היה משהו שלא התחלנו, לא ממש לא. הבת שלנו למדה עם אריאל בן משה, שנהרג ב7 לאוקטובר, גיבור ישראל. תלמיד הריאלי. כן, ואז דיברנו עם האמא. אנחנו במקרה קנינו שבועיים קודם קרקע בנהריה, בשכונת אריאל, ואמרנו, הוא היה בצנחנים, ברחוב הצנחנים, שכונת אריאל, קוראים לו אריאל, אז אנחנו, אחרי שדיברנו עם האמא, עם כל כך זה, אמרנו, נקדיש את הפרויקט לשם שלו, איכשהו זה יתפרסם בין משפחות או משהו כזה. ומצאנו את עצמנו מקבלים פניות וטלפונים, ואנחנו משתדלים היום שרוב הפרויקטים שלנו, הם בהנצחה לחיילים, אפילו את המלון שאנחנו בונים פה במוצקין, המלון יקרא פארק עדן, כי הוא בפארק מוצקין, אבל עדן זה על שמו של חייל שנהרג במלחמה, גיבור ישראל. כי אנחנו כבר נמצאים בעולם אחר. מה הבעיה לבוא ולהגיד שכל רחוב במדינת ישראל, שהוא רחוב חדש, כן, יקרא על שם של חייל שנפל. אנחנו עכשיו נמצאים ברחוב שושנה דמארי. כן. בדקתי, יש יותר מ-15 מקומות, כן, שיש רחובות שושנה דמארי. אז למה שלא יקראו פה על שם של חייל? ותחשוב שבכל יישוב יש כמות של אנשים שנהרגו. פנית כבר עם היוזמה הזאת לראשי ערים? דיברת איתם? יצא לי לדבר קצת. לא אנקוב בשמות. אתה מאמין שמישהו יגיד לא? עובדה שאף אחד לא לקח את הכפפה. גם שהיו מקרים שבנינו פרויקטים, ואמרנו, חבר'ה, בואו, הנה, אנחנו פה אצלכם ביישוב, ופה נהרג הקצין הזה והחייל הזה, בואו נשים שלט, אנחנו נשים, נגיד, זה לזכרו, נקרא למשפחה. לא ראיתי שזה דבר, ואגב, זה לא צריך להיות מה שנקרא, זה צריכה להיות יוזמה לאומית. איך אתה מסביר את זה? מה אמרו לך? למה לא קפצו על היוזמה הזאת ואמצו אותה? עדיין, לצערי הרב, כן, אנחנו כחברה לא מפנימים את העוצמה שכמה חשוב לשמור על המפעל הציוני. כשבאו ולימדו אותנו שצה"ל לא יפקיר אף פעם חייל, ואנחנו תמיד נרדוף ונשמור על כל גופה של חייל, וכל חייל יישמר והכל. אנחנו לא, אנחנו כל הזמן במאבקים, שכל אחד מושך לקצה שלו, ואף אחד אין לו מה שנקרא את הרצון לעשות מעשים. זה דוגמה. זה דוגמה, אבל זה אחת מיני רבות. אנחנו, לצערנו הרב, שוכחים מה זכות הקיום שלנו. אני ואתה יושבים פה היום, באולפן ממוזג, בזכות חיילים, שהקריבו את החיים שלהם למעננו.
זה לא קלישה. כן, מדי סיפרתי יום. לך מהסיפור של הכי כריש ודברים כאלה, אנחנו יכולנו באמת להיות במצב שכל מדינת ישראל נכבשת. היא קיימת, היא נושמת, היא חיה, היא נלחמת, מנצחת יותר, מנצחת פחות, בזכות העובדה הזאת שחיילים הקריבו את עצמם. החיילים האלה צריכים לקבל, המשפחות שלהם צריכים לקבל את כל הנחמה הזאת. אז באמת, לקרוא, להנציח, שם רחוב, לעשות זה וזה, אני לא אומר שלא נעשים דברים, אבל זה צריך להיות הרבה יותר, ואסור לפספס פה שום חייל. תגיד לי, אתם מדברים על הציונות והצפון, אתה מסתובב בטח בצפון, ואתה אומר שאתה בונה ככה במקומות בשלומי, הצפון ככה, איפה הציונות, אנחנו מאבדים את הצפון, איבדנו את הדרום, זה זמנים קשים ככה למדינת ישראל. כן, כן, אנחנו בונים בית אבות בשלומי, בכלל לא בשבילנו, אנחנו קבלן ביוצא. הצבא נכנס בזמן המלחמה, וטילים ועניינים, ונרסו שם דברים. ואמרו לנו, חבר'ה, תתמודדו. העובדים שלי עובדים היום בשלומי. הם לא אומרים, יש טילים. אמרו להם, חבר'ה, תסיימו את העבודה, תעבדו, ואנחנו עובדים שם. אנחנו ערים, מה שקורה באמת בצפון. כמות החיילים שנהרגו מרחפנים, כמות האזרחים שמרגישים, זה באמת בעיה גדולה. ואני באמת לא רוצה כאילו להיכנס לדברים פוליטיים, אבל אני חושב שאתה וכל אחד אחר יכול לראות שהסדר יום שנמצא היום על הפרק במדינת ישראל, הסדר יום הלאומי, הוא ממש לא טובת מדינת ישראל, טובת כלל אזרחי ישראל. תגידי, בוא נדבר קצת עסקים. ה-7 באוקטובר הוא לא רק יקרה ככה, זה יזע גם את הנושא העסקי, איך בתור חברה, זה לא רק החברה שלכם, כל העולם העסקי נכנס לטלטלה. מאז ה-7 באוקטובר אתם נעים באי-ודאות, מה שהיה עוד קודם לכן בתחום הנדל"ן. קודם כל רוצה להגיד שכאילו זה התחיל קודם. הנגיד בנק ישראל, ראה שיש אינפלציה. מה זה אינפלציה? אינפלציה זה בעצם, יש צריכה. וכשיש צריכה ויש ביקושים, אז עלו מחירים. עלו מחירים בנדל"ן, ועלו מחירים בכל תחומי החיים, ביוקר המחיה והכל. והדרך היחידה שלו לעצור את זה הייתה שהוא מלא את הריבית, כך הוא מצנן את השוק. אוקיי, אז אני אומר, הוא התחיל את זה, בסדר. רצה לצנן את השוק. התחילה המלחמה. כל המשק קפה. אז אתה כבר לא, הכלים שרצית להשתמש בהם לא נכונים. אז מזמן, הנגיד, היה צריך להוריד את הריבית לרמה של 2-3%. עכשיו, במה זה מתבטא? שהבנקים בכל שנה מרוויחים יותר מ-50 מיליארד. מי מפסיד? החברות, אבל יותר גם האזרחים. היום שמישהו בא לקנות בית, והוא רצה לקנות בית, והיה לו החזר משכנתה, והוא תכנן להחזיר משכנתה 4,000 שקל, על אותו סכום צריך להחזיר היום 5,000 שקל. 1,000 שקל האלה מאוד משמעותיים. ובעניין הזה באמת יש לי המון ביקורת אליו. זה שהוא הוריד 0.25% ועוד 0.25%, זה עדיין לא פתרון. יש לנו, יש משק שהוא נמצא בקיפאון. הנדל"ן במדינת ישראל הוא משק שמוביל באופן משמעותי את מדינת ישראל. יש 2-3 סקטורים שמובילים, אבל תעשייה, הייטק ונדל"ן. כשהנדל"ן נעצר, כן, זה לא טוב למדינת ישראל. מדינת ישראל הפסידה בהכנסות ב3 שנים האחרונות מעצירת הנדל"ן, כי נמכרו כל שנה רק 25,000 יחידות דיור ולא 50. הפסידה עשרות מיליארדים. כסף שהייתה צריכה לקבל אותו ולתת אותו למען האזרחים. אז המדינה נמצאת בגירעון מאוד מאוד גדול, מעבר לעלויות המלחמה. וכתוצאה מזה מישהו ישלם על הגירעון הזה. אז גם החשיבה הכלכלית של נהל את הכלכלה של מדינת ישראל, היא לא כלכלה נכונה. הנגיד מקבל החלטות שהן קיצוניות, לכיוון שלו, כן. המשרדים הממשלתיים גם כן לא מתנהלים בצורה טובה, אחד משרד האוצר, ואנחנו בעצם נמצאים במצב שהמצב הכלכלי של מדינת ישראל נמצא במצב לא טוב. אנחנו היום צריכים צמיחה. המדינה צריכה הכנסות. אנחנו צריכים שהדור הצעיר לא יחיה בחוסר ודאות. שואלים למה אנשים לא קונים היום דירות? איך יקנו דירות? בן אדם יש לו חשש מאוד על מקום עבודה שלו. יש יותר מ-200,000 איש שנמצאים במילואים כמעט באופן קבוע. וזה הזוגות הצעירים. וזה חבר'ה שצריכים דירות, וצריכים לשפר דיור. יש דברים טובים, כמו המחיר למשתכן, שנותן מענה. אנחנו רק מתחילת השנה עשינו חוזים ל-400 אנשים במחיר למשתכן. כלומר, עוד 400 אנשים, מעבר ל-2,000 אנשים שכבר בנינו להם דירות למשתכן,
יקבלו בית, בכל דבר של עוד שנתיים ובעוד שנה. הנחה משמעותית. הנחה משמעותית שבלי המחיר למשתכן, אני לא מאמין שהיו במגל. גם הנושא הזה, זה לפעמים קיצוני. לא צריך שמישהו יקבל דירה בנאות פרס בפחות מ1,000,000 שקל, שהיא שווה 3 מיליון שקל, ומישהו אחר, אומרים לו שנים שהוא לא זכה בהגרלה. גם בדברים הזה. לכלכלה, זה אלמנט פסיכולוגי שאפשר, אם אתה מכניס לו ניהול וארגון נכון, אתה יכול לתת מענה. גם בעניין הזה לא צריך להיות קיצוני. זה לא יכול להיות שיסתובבו בארץ 200-300 אלף איש, אין להם את הפתרון הזה, ו50,000 אומרים, וואלה, זכינו במחיר הזה, והרווח שלהם הוא הרבה יותר גדול מרווח זה, כלומר, זה כבר לא סביר, לא הגיוני. אבל זה עדיין, זה מפעל מאוד מבורך שמתקיים. אגב, אתה יודע שרק בהגרלה שעוד לא התקיימה, הולך להיות שבהגרלה הזאת 50% יהיה להם, מה שנקרא עם מילואימניקים, יהיה להם... יתנו הטבות לאנשי מילואים? כן, יש להם יתרון. כלומר, 50% ילך לזה. סוף סוף. אתה אומר, מה זה סוף סוף? קודם כל, שנינו מסכימים שהיה צריך להיות אפילו הרבה יותר מ-50. כי אם הם שירתו ומשרתים אותי ואותך ואת המדינה במשך 3 שנים, אז 2 הגרלות, 3 הגרלות, כל הגרלה הזאת הייתה להיות למילואימניקים. בהיעדר מילואימניקים שיבואו אחרים. אז כלומר, אנחנו גם בעניין הזה מפספסים. אבל בוא נאמר שזה נחמה, כי זה 50%. אגב, אני רוצה להגיד לך שלא רוצה מה שנקרא, חברים, להגזים, אבל כאילו אלוהים ביד העניין, כי יותר מדי חרדים זכו אצלנו. אם הם באוכלוסייה 20%, 40% זכו במחיר למשתכן. איך אתה מסביר? לא רוצה להסביר. יש דברים שאני לא יודע להסביר, ואני לא רוצה זה, אבל אני מדבר את זה ברמה עובדתית. מי שאחראי על הגרלה צריך להסביר את זה. בדיוק. אבל מישהו, אתה יודע, תמיד יכול להגיד את הסיפור, אין לי חלילה שום דבר נגד דת, או דרך מגזר כזה או אחר. צריך לדאוג לכל המגזרים במדינת ישראל, כולם חשובים, החרדים חשובים. נראה שלישראל יש בעיות אובייקטיביות, שגם ממשלה ממש טובה תתקשה להתמודד איתן. הממשלה כרגע היא לא מיטבית. ככה זה נראה. צריכים לקבל החלטות פה רציניות ולכוון את ישראל לכיוון. צריכו לקבל הרבה החלטות, ואחת ההחלטות הכי חשובות זה להחזיר את מדינת ישראל לצמיחה. היום, אתה למשל, כן, אמור לבוא להגיד לעצמך, איך אני פועל בצמיחה כלכלית יותר חזקה? רוב האנשים אומרים, לא, מה, עזוב, מלחמה, אני עכשיו יבוא איתך, אגיד לך, דורון, בוא נעשה עסק. נלך, נקנה ככה, נמכור ככה, נגיד, וואלה, איזה מלחמה, מה פתאום? אנחנו צריכים שכולם יהיו בחשיבה של צמיחה כלכלית, של יותר פרנסה, יותר פתרונות. מה זה משבר הדיור? מחירים גבוהים. כן? אנחנו מדברים על זוגות צעירים, ואנשים שלא יכולים לקנות בית. צריך לפתור את זה. המדינה צריכה להיות מעורבת. צריך להיות יותר דיור ציבורי. ויותר מזה. המדינה הפקירה את הדיור הציבורי, אנחנו רואים מה קורה בעמידר ובחברות הציבוריות האחרות. אין, עזבו את זה, זה לא קשור, לא בונים, לא רוצים לתת לנושא הזה פתרון. מדובר ממש בזה. אז כלומר, אם אתה בא ורוצה לגעת בזה, זה החלט. אתה יודע, אני רוצה להגיד לך סתם. יבוא ויגידו, תשמע, בוא תפתור, תוריד את מחירים בנדל"ן. אז כמובן, יש צעדים מספיק טובים, יש בנושא של מחירי הקרקע, כמו שאמרנו, מחירי למשתכן, זוג צעירים. ואני בא ואומר כזה דבר. אני לא יודע אם אתה מודע לזה, כאילו שבערך 50% ממחיר הדירה זה מיסים. 18% מע"מ, מס רכישה, דברים כאלה. עכשיו, אם המדינה מוכרת פחות, אז זה כבר 50% שלה זה פחות. אם אתה רוצה לעשות צמיחה, אתה צריך לבוא לעשות צעדים שימכרו יותר, שהמדינה לא תיפגע, כלומר שגם אם אני אוריד היום 20%, בוא נאמר שעכשיו אנחנו נמכור דירות בלי מע"מ. תגיד, איך המדינה תפסיד את המע"מ? עכשיו תראה מה קורה. בא זוג צעיר, בחור בין 25-30, שעובד בעבודה, בהייטק, אשתו מורה, קונה אצלי בית ב2 מיליון שקל. מתוך הסכום הזה, 400,000 שקל זה מע"מ. אתה אומר, אוי, איזה יופי. הוא שילם לי את המע"מ, ואני אמור להעביר את זה למדינה, אבל מסתבר שלא. אני משלם למדינה מע"מ רק על ההפרש בין הכנסות להוצאות. זה אומר שאם הדירה הזאת עולה לי 1,800,000, כן, כי יש לי הוצאות מימון ויש לי זה, אז אני משלם מע"מ רק על 200,000 שקל. למי נתתי את המע"מ? לא פעם נתתי את המע"מ לכל מיני קבלנים שהם לא בדיוק משלמים את המע"מ. כל מיני בעיות תקלות שיש במדינה, כמו שאתה יודע, מי שבונה היום זה קבלנים, ויש סיפורים של חשבוניות ודברים כאלה לא טובים. כלומר, המדינה לא רואה את המע"מ. אז תוציא את המשוואה הזאת מנושא של מחירי הדירות. תבוא ותגיד, רבותיי, הדירות בלי מע"מ, אני אקח וייצר מס ישיר, שאני באמת מקבל את הכסף
המדינה מקבלת, ולא, כי המדינה בסוף לא רואה את המע"מ. אני מאמין שאת הרעיונות האלה כבר העלית, עם חבריך הקבלנים ומול המדינה. יש לא. מישהו שמקשיב לדבר הזה? לצערי הרב. יש איזה פורום שמקשיב, שרוצה לשמוע, שרוצה להתייעל. תראה, קודם כל, פעם היה מס רכישה 4-5%. למה העלו את המס רכישה ל-8% ול-6%? כי אותו דבר, היה משק, היו הרבה מחירות. מישהו רצה לעצור את זה, לא רצו שיהיו משקיעים הרבה, לא רצו זה, כי חשבו שזה בעצם מעלה את המחירים. היום, אין לזה שום הצדקה. אין מחירות. המדינה מקבלת כל מיני החלטות, למשל, נכון עכשיו, בגלל כל מיני בעיות וזה, אז אנחנו בונים את המלון במוצקין שאין מענק. אז אני כן בונה, אבל הרבה אחרים לא יתחילו לבנות אם אין מענק. המענק זה תמריץ, כן, כדי שאנשים יבואו והחליטו שהם רוצים לעשות עסקים, שהם רוצים לבנות. אני חושב שוועדות היגוי בתחומים האלה, גם של משבר הדיור ומשברים אחרים, יכולים לפתור בעיות, אבל הראש צריך להיות לכיוון שאתה רוצה לפתור בעיות, ואתה רוצה לייצר כלכלת שוק בריאה ונכונה, ושם לדעתי יש פספוסים גדולים. אצל מי נמצאים המפתחות להצלחה כרגע? בידי משרד השיכון, משרד האוצר? לא. איפה? אצל האזרחים. אם האזרחים יבינו שההחלטות שלהם, כן, שאנחנו נמצאים בשלטון, רוצים להיות בשלטון דמוקרטי, ויקבלו את ההחלטות שלהם, ויתנו את הקול שלהם לאנשים שמאמינים שהם ילכו לעבוד עבורם, והם יביאו את אנשי המקצוע, כן, שיקבלו את ההחלטות הטובות ביותר עבורם, אז יהיה לנו כאן שלטון, שהוא יבין שהוא משרת את הציבור, והוא צריך לתת פתרונות. היום, אתה לא צריך לתת דין וחשבון על שום דבר. תאר לך שאתה מנהל את החיים שלך בלי לתת דין וחשבון. אז אין לך גבולות. אתה עושה מה שאתה רוצה. כן? למה אנחנו לוקחים ילדים ומציבים להם גבולות? כי אנחנו רוצים לחנך אותם, רוצים להגיד להם, אותה, יש גבולות, כדי שהם יעשו מעשים טובים. אין את זה היום, זה לא קורה במדינה. אתה יכול לעשות, איך אומרים, רשע וטוב לו. איפה אתה עומד בנושא של העובדים הזרים, עובדים פלסטינאים? המלחמה גם הציבה אתגר בעניין הזה? בהחלט. איך התמודדת עם זה? קודם כל, המדינה, רק עכשיו בעצם יש כאילו קצת יותר עובדים בארץ. בעניין הזה המדינה קיבלה החלטות מאוד גרועות, הכניסה לארץ מלא עובדים שהם לא עובדים מקצועיים בתחום הבנייה, עם כל מיני שיטות שהמדינה הביאה והכל וזה, ואז במקום לקבל עובדים טובים, קיבלנו עובדים פחות טובים, ובעצם אנחנו כולנו נלחמים על אותם עובדים מקצוענים, כמו הסינים שבאמת עבדו בבנייה, הם העלו את המחירים שלהם באופן גבוה. היום סיני שמתהלך ועובד בארץ, הוא מרוויח לפחות 20,000 שקל נטו בחודש. זה לא צריך לקרות. אתה יודע, בדוביי, אתה אומר, אוקיי, דוביי לא בדיוק מדינה דמוקרטית, אבל תראו איזה מה יופי, מה בנו שם, ובצורה קיצונית ביפן, בשתי המקומות האלה, כן, עובדים זרים לא יכולים להרוויח יותר $800 לחודש. אתה מבין? $800. היום עובד זר שמסתובב בארץ, שלא משנה מה הוא עושה, הוא מרוויח יותר מ-10,000 שקל בחודש. ולעלות המעסיק הוא עולה לפחות 15,000, 20,000. אז לא עשינו באיזשהו דבר. אז גם באנו, והמדינה הגבילה, כל מיני, מה שנקרא, מובילי כוח, כן, שקיבלו על הנושא הזה כל מיני אתננים, כן, הכניסו לארץ עובדים ממש לא מקצועיים. העובדים האלה לא יכלו לתת את המענה, ואנחנו היום נמצאים בצו, שרק בגלל הנושא של כמות העובדים המקצועיים שחסרה בענף הבנייה, מחיר דירה במדינת ישראל עולה היום יותר מ-100,000 שקל ממה שהוא עלה לפני 3 שנים. אנחנו משלמים על טעויות וכולנו משלמים על זה. אף אחד לא מרוויח מזה. אף אחד לא, המדינה לא מרוויחה מזה, כי כמו שאמרנו, מוכרים פחות דירות, אין לה מיסים, לא כלום. הדיירים שרוצים לקנות בית, כן, לא מקבלים את ה-100,000 שקל האלה. הקבלנים לא מקבלים את ה-100,000 שקל. תוסיף, כמו שדיברנו, את הנושא של הריביות, שהיום בלבנות בית, בתהליך של בנייה, עלויות המימון, ממחירת בית היא לפחות 10%. זה אומר שזה 200,000 שקל. תוריד את זה, אתה יכול לקבל, או עם צעדים חשובים ונכונים, אין שום סיבה שאתה לא יכול לקבל דירות יותר זולות במדינת ישראל. שלום, דיברנו על הבעיות, בוא נסיים משהו אופטימי, אתה גם בן אדם מאמין וגם בן אדם אופטימי, אני רואה לפי מעשיך והתנהלותך, לאיפה הולכת המדינה? תן לי חזון חיובי לשנים הקרובות. אני מאמין. והאם צעירים יוכלו לקנות פה דירה בסופו של דבר? קודם כל, כמו שאמרנו, הנה,
עשרות אלפי יחידות דיור במחיר למשתכן, נמכרים במדינת ישראל במחירים זולים, אפילו זולים מדי. להפך, זה לא אמור להיות כזה קיצוני. אז הנה כבר יש לנו בהחלט בשורה שזה קורה. אמרנו, 50% מהדירות כבר הולכים למילואימניקים. אנחנו צריכים שהמלחמה תיגמר. כן, ואז אנחנו מחזירים את הוודאות. אנחנו צריכים שמי שמנהיג אותנו, הוא יהיה באמת עובד ציבור. שיביא תקווה לעם הזאת. אנחנו צריכים להחזיר את הצמיחה למדינה הזאת. אנחנו רוצים שהיום סטודנט שלומד, או שרוצה ללמוד, או לומד בזה, יהיה לו את הדרייב לבוא ולצאת לשוק העבודה, וליזום, ולעשות, ולבנות. אנחנו צריכים את ההייטק שלנו חזק, את הלוטק שלנו חזק. אנחנו צריכים להאמין בעבודה עברית, כן? אלה דברים שאפשר לעשות אותם, ואני ממש מאמין שאנחנו נמצאים כבר בתחתית. תחתית של קבלת החלטות הלא נכונה, תחתית של הדברים הלא זה. אני אומר שהתקווה, יש לי תקווה, ואתה יודע מה המילה הנגדית לתקווה? הרי תקווה, מה? אי תקווה לא. מסתבר שהמילה אי נגדית לתקווה, כן, המילה זה פחד. אוקיי. כן, אז אני לא רוצה לפחד. אני מאמין שהתקווה יותר חזקה מהפחד, ואנחנו ננצח בזכות התקווה. אני מאמין שיש הרבה אנשים במדינה המדהימה הזאת. המדינה הזאת זה מדינה מדהימה, זה לא סתם. אחרים אומרים עלינו, רק אנחנו לא רוצים להאמין בזה. אנחנו פטנט עולמי. תקרא לזה, לא יודע מה, שמירה משמיים, תגיד יד האלוהים. יש לנו אזרחים מדהימים, יש לנו אזרחים יהודים מדהימים, יש לנו אזרחים ערבים מדהימים. הם הוכיחו את עצמם, כן, מה-7 לאוקטובר, שהם אזרחים נאמנים. הם כולם רוצים את הישראליות. ישראל זה המקום הכי טוב לגור בו, גם בשעת המלחמה. אז אני אופטימי. אני אופטימי שלהורים יהיה להם את היכולת לעזור לילדים שלהם, שהילדים יתחזקו, שיהיה להם את האפשרות גם לקנות דירות, גם לקנות עסקים, גם להתפרנס, גם להתחנך, ולבנות פה דור, שאתה מאמין שהמשפחה, שהילדים, זה הדבר הכי חשוב בעולם. שלום, מה נאחל בשנה הבאה בדירה חדשה? נאחל שבאמת מדינת ישראל תהיה טובה לעצמה. וזה משהו שהוא אתגר לא קטן, ואני מאמין בזה. כל הקשיים שדיברנו עליהם יכולים להיעלם כהרף עין. 100%. שלום שטרית, תודה רבה. תודה רבה, דורון.